אתם יודעים, יש אנשים שמשמור אותם, עושים שטויות, לוקחים סיכונים בלי טעם, בלי רע, בשביל דקה בחיים, בלי שכן. רואה פסי רכבת עובר, מה אתה עובר? תסתכל, תראה, סכנת נפשות, בואי נעזר, קטר לא יכול לעצור, שכן אומרים, תעצור, שנייה, אומרים, אני פה. בואי נעזר, זה סוחב קרונות, מאז שהוא דוחץ על הברקס, עד שהוא עוצר, הוא לוחץ בבני ברק, הוא עוצר ביפו. איפה? זה מה זה? זה מטורף, זה חתיכת משקל, זה לא לוחצים, עוצרים. גם אוטו רגיל, לא, בחיים, אין דבר כזה ברקס ואתה במקום עוצר. אין דבר כזה. גם אם הוא יגיע למצב של חריקה, הוא לא עוצר במקום, הוא נגרר עם הצמיגים. אין דבר כזה לעצור במקום. אין. אין, אלא אם כן אתה נוסע על אפס. אתה אחר סדה, אתה במקום עוצר. אבל לנסוע? יש דבר כזה לעצור במקום? אין דבר כזה. אז הוא, המשוגע הזה עבר, ואיך שהוא הגיע לפסי רכבת, וואלה, הקטר התיץ אותו. הוא היה הראשון שנגע עם הרגליים על הירח. לפני גיל אסטרום. בקיצור, הבן אדם התרסק. מה זה בניסים? לקחו אותו, בנו אותו כמו פינוקיו. חיברו לו ברגים ברגליים. כאלה אנשים היום בר מינל, רגליים עם ברגים, ידיים עם ברגים. שמו להם אומים, שמו להם שם, איך קוראים לזה? לא, אלה שמחברים לקיר. ג'מבויים, אני יודע מה, עד תשאל. אתה יכול לשים לו מטלה מאחורה. אתה לא מבין, בן אדם כולו... אתה יכול לפרק אותו בלילה, לשים את החלקים בארון, והוא כזה קטן, לשים אותו באריזה. אתה מבין, אם לא נשאר כלום, הכל... זה עם, זה, עם, עם רצ'ט. היום אתה הולך לרופא שיניים, בואי נה, עושים השתלות שיניים, הוא קודח לך בתוך הלסת, עם הקדח. מביא רצ'ט, בואי נה, עוד מעט יעלו אותנו על ליפט, וזהו. זה היה שהוא לא נתפס, אבל למה זה השתגע לגמרי? פילי פלאות, פילי הטכנולוגיה, משוגע לגמרי. בקיצור זה, התפרק לחתיכות, בנו אותו מחדש, והוא, אתם יודעים, הולך. אבל כל החיים שלו, יש לו סיוט. יש לו סיוט מהצפצפה של הרכבת. הוא שומע את הקול הזה, הוא מקבל חררה של החיים שלו. טוב. יום אחד, הוא היה אצל חבר שלו. חבר שלו אומר לו, קוסטר מרוקים. מי זה זוכר שהיינו קטנים, היה קומקום שורק. זוכרים? שמים קומקום על הגז, יש לו פייה, זאת אומרת, איפה שמוזגים את ה... יש את הפייה איפה שמוזגים, על זה היה מתלבש כזה ראש, ויש לו שני חורים. כשזה רותח, אתה שומע... קיצור, התר התח, זה רץ למטבח, לקח מקל, נתן מקל לקומקום, יפתו מהחלון. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אלה מיד שקטנים צריך להרוג אותם. הוא חושב שזה רכבת, היא גודלת לאט. אומר לי, אומר לך את האמת, מי שקטנים צריך להרוג אותם.